יש קומץ של צעירים שעושים בלגן בינם לבין עצמם. דרך אגב, מעולם לא נפגע יהודי ברמלה או שכונה יהודית או משהו, מה שאמרתם, כדור תועה, לא, אין דברים כאלה ברמלה. גם אין יהודיות. רגע, עזוב יהודים, מה זה בינם לבין עצמם? בין עבריינים לבין עבריינים? אתה אומר, לא נפגע אף יהודי או לא נפגע אף אדם בלתי מעורב חף מפשע? גם אנשים חפים מפשע לא ידוע לי שנפגעו, אבל אני מדבר על יהודים. אין פה איזה סכסוך בין עדות. יש פה בין פושעים, בין חמולות. לא, אבל הסיפור של יהודים וערבים לא קשור פה. אתה לא מרגיע כשאתה אומר יהודים לא נפגעים. השאלה אם מדובר, כמו ששאל אותך אסף, בפגיעות הדדיות בין עבריינים, או שחפים מפשע נמצאים בתור, שגם זה לא בסדר, כן? שלא יובן אחרת. או בהתקלויות שבהם גם חפים מפשע משלמים מחיר. תקשיב, זה מדובר בפגיעות בין עבריינים, וזה גם חמור מאוד, כי חפים פשע יכולים לשלם את המחיר. היום שר המשטרה מגיע לפה ב-12 לפי בקשתי, אמיר אוחנה, ב-12 בצהריים, עם כל הצמרת של המשטרה יהיו איתי בכניסה לג'הוריש, ואני דורש ממנו ודרשתי ממנו, אנחנו ידידים טובים, ואני מאמין לו, הוא אמר שזה בראש מעיניו האלימות בחברה הערבית, כי זה לא רק ברמלה, זה בכל הארץ. לא, אבל בואי, כיוון שאתה ראש עיריית רמלה, אז בואו נדבר על רמלה. מי נגד מי שם? אני מעדיף לא להיכנס למשפחות וחמולות. אני מדבר בישיבות עם המשטרה, אתה יכול לפנות למשטרה. לא, אבל למה שלא תספר לנו שנדע? זה לא מעניין בין מי למי. יהיה פה שקט, גם למגזר הערבי. הערבים פונים אליי יותר מאשר יהודים אפילו. הם רוצים שקט, הם פוחדים להיות בבית, בתוך ג'ואריש. לא, אבל בוא נדבר רגע. אנחנו זוכרים בהיסטוריה, ג'ואריש מוקד פשיעה כבר הרבה מאוד שנים, ובעבר הוצאה משם משפחה גדולה אחת ופוזרה ברחבי הארץ כדי לייצר הפרדת כוחות. וזה עזר אולי לתקופה קצרה, והנה לא הרבה יותר מזה. לא תקופה קצרה, זה מ-97, 20 שנה, יש שקט. לפני שנה היה רצח, ומאז הרצח הזה יש כל מיני דברים, אבל שים לב, הרציחות גם לא בתוך רמלה. ברמלה שמנו עמדת משטרה, עוד מעט זה יהיה עמדה קבועה, העמדה היא כרגע לא קבועה כבר שנה, יש לנו שקט, אפילו יריות של חתונה. אז רגע, רק כדי להבין, מיכאל, אתה אומר היה שקט במשך 20 שנה, מאז שנה 97, ובשנה שעברה היה רצח שפתח את הכל. משהו כזה, כן. מי נרצח? הרצח הזה פתח, ויש מלחמת חמולות, והמשטרה שם שנה מלא, שנה שלמה, ולא היה בלגן. כשהרצח הוא היה מחוץ לרמלה, גם זה לא בסדר. היום המשטרה נכנסו אתמול בכוחות גדולים, זה על פי דרישתי ובקשתי, ואני עומד על זה. מיכאל, אנשי העירייה שלך עובדים שם כמו בכל שכונה אחרת, יש שם פינוי זבל, יש שם פקחים שלך שמסתובבים מחלקים דוחות, אני לא יודע על מה. אתה חי בסטיגמות, אני כל יום... לא, אני שואל שאלות. אני אומר לך, אתה תבוא לסיור איתי, אנשים שם... לא, שמעתי את כתבתנו מספרת שכוח ימם נכנס לשכונה, לכן אני שואל. תקשיב, אני מסביר לך, קבלת הפנים הכי יפה שקיימת זה בתוך ג'ואריש, אנשים מקסימים, 98% אם לא 99% מתוכם. כולם שם, אנחנו חיים שם, עובדים ביחד, חיים ביחד, הדו קיום הכי טוב במדינת ישראל הוא ברמלה. אני אומר לך, עזוב אותך, יהיה רצח, אנחנו נעשה את הכל שזה לא יהיה, לא ימשיך. המגזר הערבי דורש מני זה יותר מאשר היהודים, שהמשטרה ביד קשה, נאסוף את הנשק, אנחנו לא נצא משם, נאסוף את הנשק, אנשים צריכים הרתעה. הרתעה זה אומר בתי משפט, זה אומר הכנסת. אני אפנה לכל השרים, לכל חבריי, חברי הכנסת, שיחוקקו חוקים, שאם מישהו נתפס עם נשק, לא יהיה חודשיים בעבודות שירות, יהיה 5 שנים בכלא, ויהיה הרתעה. זה מה שאתה רוצה מאמיר אוחנה? זה מה שאתה רוצה מהשר לביטחון הפנים? כן, הוא יודע את זה, אמרתי לו את זה, והוא בא היום והוא אמר שהוא בראש מעייניו השנה זה האלימות בחברה הערבית. כמה נשק בלתי חוקי יש בג'ואריש? אני לא יודע כמה, יש נשק, כמו בכל מקום אחר במגזר הערבי, יש נשק, הם יודעים את זה. גם חבריי, חברי מועצת העיר, זועקים לשמיים, מבקשים, קחו את הנשק. המבוגרים, האנשים הנכבדים, אומרים לי, כנסו לבתים, קחו את הנשק, אם תפס את הבן שלי, קחו אותו איתכם. אנחנו לא רוצים נשק, כולם רוצים שקט. זה מה שאתה רוצה מהשר לביטחון הפנים? לבקש שהמשטרה תיכנס בית בית ותחפש נשקים? כן, וכבר הם עושים את זה, עשו את זה בעבר, לקחו הרבה, וצריכים להמשיך, לגמור את הכל. אנחנו חייבים לטפל במפגע הזה. יש לנו תושבים מדהימים, יש לנו עיר מדהימה, יש שכונות צמודות, הם לא צריכים לחשוש. אנחנו צריכים שיהיה לנו פה שקט, ואני אומר לך, הרעש הזה הוא מאתמול. אנחנו לא תחשב שחיים באיזה פלנטה. יש לג'אוריש, תקשיב טוב, עשינו להם מגרש סינתטי, אחד היפים בארץ, עם חדרי הלבשה ב3 מיליון שקל שסיימנו אותם השבוע שעבר. אנחנו יש שם מתקני משחקים לילדים, אנחנו עכשיו משדרגים את הכביש הראשי, אנחנו עושים שם, פתחנו ביציאה לכביש 200, מדובר באנשים נורמטיביים ביותר, רובם אקדמיים שם, כולנו לומדים רפואה בחוץ לארץ, חוזרים, הם רופאים באסף הרופא ועוד בתי חולים. אני אומר לך, הרוב המוחלט אנשים מדהימים, פשוט כואב לי. יש עבריינים, צעירים, לטפל בהם. זה העניין. מיכאל וידל. האלימות במגזר הערבי, בעיה ארצית, אחי. מיכאל וידל, ראש עיריית רמלה, תודה רבה. תודה. תודה רבה, ויום מקסים.